אז קודם כל הפרויקט זה שחקנים מאוד ותיקים, שכבר מאוד מעריכים את המשחק, אבל אנחנו לא באמת יודעים על ההיסטוריה האמיתית שלו. אז כשאלה ראשונה אני רציתי לשאול אישית, איך הכל התחיל? כאילו, האם היית חלק מהפיתוח וההנהלה ממש מההתחלה, או שזה מיזם שהצטרפת אליו במהלך ההקמה? הייתי חלק ממש ממש מההתחלה, עוד לפני שהיה אפילו את השם מיקמק. התחלנו במשרדים ברמת החייל, זה נקרא מגדלי זיו. כל החבר'ה שהזכרת את השמות שלהם קודם, ישבנו יחד במשרד אחד, ושם בעצם הכל התחיל. אז כן, הייתי עוד לפני ההתחלה של מיקמק. וואו, זה מדהים. בעצם בטח היה זה עד היום, איפה שהם נמצאים, אני חושב. כן, אבל עברנו משרדים, אחרי כמה שנים עברנו ממגדלי זיו למשרדים אחרים שאני לא זוכרת בדיוק את הכתובת, זה ברחוב הברזל, מעל ארומה שם כן, באזור. כן. אוקיי. הייתי שם לא מזמן פשוט, נתקע לי בראש. גדול. אוקיי, אז ממש בתקופה המוקדמת של המשחק, אחרי מה שאמרת לי שאת לא זוכרת, אני לא יודע אם תזכרי ב100%, אבל היה הרבה סיפור למשחק, לעולם. כאילו היה נגיד את ההתלקשות מטאור בפארק, שהוביל למינימיקים, מונדו שעשה בעיות, היה ההישגים שנתתי לו סיפור אלפי שנים אחורה. את זוכרת את כל זה? אני זוכרת את כל זה, כן, אבל זה מונדו ומינימיקים וכל הזה, זה הגיע בשלב קצת יותר מאוחר. נכון, בהתחלה העולם פשוט היה מחולק, הייתה מפה, והוא היה פשוט מחולק לאזורים. נכון, אבל רציתי לשאול בעצם, איך הגעתם נגיד לסיטואציה שאמרתם, אוקיי, לא סתם נעשה מינימיקים, אלא נעשה גם מטאור, גם נשמיד את הפארק, גם נעשה חייזרים שיוצאים מהמטאור. איך זה הגיע לעשות עכשיו, נעשה לזה סיפור ולא סתם נעשה מינימיקים. כל התוכן בעצם שהיה במיקמק, אחד מהאתגרים היו לייצר כל הזמן תוכן, לייצר כל הזמן עניין. לא תמיד, אתה יודע, זה דורש הרבה מאוד יצירתיות. לא רצינו סתם לשים כובע רימון ולהגיד, הנה, יש כובע רימון, תיקחו את הכובע וזהו. רצינו שיהיה מסביב איזשהו סיפור, איזשהו נרטיב, כדי לחבר את השחקנים בעצם למשחק, כדי שזה יהיה יותר מעניין. וככה גם נולד הסיפור הזה של המטאור ושל המינימיקים, לא פשוט להגיד, אוקיי, הנה יש כאן ביצים וייצאו איזשהם יצורים, אלא לעשות בילדאפ שלם, אני לא יודעת אם אתה זוכר, אבל זה היה ממש, היה מכתש, ואחר כך היה את הכדור, זאת אומרת, זה סיפור שנבנה לאורך הרבה מאוד זמן, שחלק מהמטרה שלו הייתה בעצם גם להשאיר את השחקנים, אתה יודע, במשחק ולשמור אותם באיזה סוג של מתח. כל הסיפורים, כל התכנים, זה כל הצוות ישב ביחד, ביצירתיות מופלאה, עשינו כל מיני דברים מדהימים ביחד, אז זה גם אחד מהדברים שנולדו בעבודת צוות. שזה גם עבד מדהים לתוך המשחק, חייב להגיד. נכון, מדהים. נכון, זה היה אוקיי. מאוד כיף לעשות את זה. אז שאלה הבאה זה על צ'יטוס, היה את השת"פ עם צ'יטוס בהתחלה, נכון? נכון, נכון. שזה משהו שעד היום נמצא בחנות של המשחק, אגב. אז אני רציתי כאילו לשאול איך זה בעצם התחיל, או מה הכי זכור לך מאותו שיתוף פעולה, והאם לדעתך זה באמת היה מאוד משמעותי ונחוץ למשחק. כן, זה אחד השת"פים הראשונים, אני חושבת שאולי אפילו היחידים שעשינו אי פעם עם חברה מסחרית. מהמם, זה היה ממש בשלבים הראשונים של המשחק, והיינו צריכים איזשהו בוסט. חלק מהאתגרים שיש בלהקים משחק כזה חדש, לייצר עולם וירטואלי חדש, ובעצם לסחוף אליו הרבה משתמשים, זה באמת להביא קהל. לא עשינו בהתחלה שום פעולות שיווק מסיביות, זה בעיקר עבר מפה לאוזן, אבל מהמם. באיזשהו שלב כן היה את השיתוף פעולה הזה. אני בהחלט זוכרת פגישות עם, אני חושבת שזה שטראוס, אה, במשרדים שלהם, ואת כל התוכנית הכללית שהייתה מסביב. אני זוכרת את הקודים, ייצרנו את הקודים בעצמנו, את כל הנושא של ההטמעה, היו וואלה. כל מיני פרטים טכניים, כן, זה היה מאוד מאוד מעניין. של כן. הקודים, איך הם הולכים להיראות, איך הם הולכים להיות מודפסים, כל מיני כאלה, ואת הפריטים שיצרנו בעקבות זה, זאת אומרת, זנב צ'יטוס, אני לא זוכרת, כן. היה כובע צ'יטוס, אני חושבת, מהמם. בגדים וכל מיני כאלה, וזה היה מאוד מאוד נחשק. כן, זו הייתה הצלחה ענקית. זה גרם לי לחשוב על עוד שאלה קטנה. את זוכרת איך זה היה מודפס באמת על הצ'יטוס? אני חושבת שזה, המיקרו קודים?
אני חושבת שהיה סרט כזה שהיה מצורף לשקיות, ואז או שזה היה בפנים, אני כבר לא זוכרת. אני רק Mm, זוכרת שאנחנו הוצאנו את כל הקודים, מהמם. ממש הפקנו את כל הקודים, כי היה צריך שהקודים יתאימו בעצם לפריטים. אמ, אני חושבת שזה היה מודפס בחלק הפנימי של השקית או משהו כזה. תודה, כי זה באמת לא יצא לי לראות אף פעם. אה, אני יכולה להסתכל, אני יכולה לחפש אם יש לי איזה משהו שקשור לזה ולראות איך זה באמת היה נראה, או שאולי אני ממש אשמח, כי זה גם משהו שאנחנו מחפשים, דרך אגב. מהמם, אני רושמת לי. מקודם דיברנו באמת, לפני שהקלטתי, על הסדרה והסרט קצת, שאגב הייתי בסרט בבכורה שדיברת עליו, מהמם. אבל זה נגיד משהו שתמיד נהניתי הסדרה והסרט, שכבר ב-2011 דיברתם על זה, בבלוגים כזה, והסרט גם עלה ממש שנתיים אחרי הסדרה, אז מה אתה הולך שאת יכולה לספר לי משם? כי הבובות הושקו לפני הסדרה, אז אני בטוח שזה היה בתכנון די הרבה זמן. נכון, להפיק סרט אנימציה באורך מלא, זה לא משהו שנעשה לפני זה בארץ. זאת אומרת, זו מהמם. פעם ראשונה שהפיקו סרט אנימציה, בטח סרט אנימציה על דמויות מתוך עולם וירטואלי, זאת אומרת, המעבר הזה לא קרה מעולם. זה בטוח. אמ, כן. אז לקח הרבה זמן עד שבעצם, עד שכתבנו את התסריט, ועד שחשבנו על כל האספקטים ועל הסיפור. כל הדברים האלה נעשו כמובן, אתה יודע, באישור של כל הצוות. אפשר גם לראות בכתוביות באמת את כל השמות של כולם, ומי באמת לקח חלק. הסרט נעשה בשיתוף עם חברת שורטקאט פלייגראונד, שהיו אולפן הפקה, ישבו ברמת גן שם, לא יודעת אם הם כבר עברו מאז. אבל באמת לקח הרבה זמן עד שיצרנו את הדמויות, ואני יכולה לספר שבהתחלה למשל היו דמויות, למשל מקס, הוא הרבה לקוח, הבן שלי היה סקייטר, וואלה. ובגלל זה יש למקס סקייטבורד על החולצה. ורייני, אני יכולה לספר שהיא לא הייתה בהתחלה בתוכנית, לא חשבו על דמות כזו, ואני אמרתי, אני רוצה עוד דמות נשית, אני רוצה עוד דמות של בת שתהיה בחבורה. המון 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 פעמים היה חשוב לי להכניס דמויות בנות, כדי גם שיהיה שוויון, וגם שבנות יוכלו לשחק במשחק וליהנות ממנו. מהמם. אמ, אז למשל רייני היא דמות כזו שלא הייתה ממש בהתחלה, והיא נוספה אחר כך לסיפור. אמ, ישבנו עם הכותבים בעצם של שורטקאט פלייגראונד, ויצרנו את הסיפור ביחד. היינו צריכים איזה מישהו שיהיה איזה גורם שהוא כאילו נחשב רע או מפריע או משהו כזה, כדי שיהיה באמת איזשהו עניין בעלילה. זהו, וצוות מאוד מוכשר של מאיירים. אני יכולה להגיד שאת הסרט עצמו עשו בזמן שיא. זאת אומרת, עבד צוות שלם של מאיירים, אנימטורים, כדי לייצר את הסרט בזמן מאוד מאוד קצר. מהמם. ואז באמת, כל דבר אני חייבת להגיד שכל דבר שהיה לנו רעיון לגביו, הייתי יכולה לבוא בבוקר למשרד, הייתי יכולה לבוא בבוקר למשרד עם רעיון, ולהגיד, אני לא מבינה למה אני צריכה לקנות לבן שלי ילקוט לבית ספר של חברה אחרת ולא של מיקמק. כאילו כאלה דברים, ואז היינו יושבים במהלך כל היום ובודקים איך אפשר לעשות ילקוט של מיקמק. זה כאילו דברים כאלה שלא הייתה לנו איזו תוכנית, אתה יודע, סדורה ופרוסה לאורך כן, זה כל היה ספונטני. השנים. מאוד מאוד ספונטני, ממש ככה. לגבי המון המון דברים. היינו מקבלים השראות מכל מיני מקומות, מכל מיני דברים, והיינו באים והיינו אומרים, אוקיי, אנחנו רוצים כזה. ובגלל שהיינו מעט מאוד חבר'ה, אני יכולה להגיד לך, עבדתי בחברות בינלאומיות עם מאות אנשים ואלפי אנשים וצוותי פיתוח בארץ ובחו"ל, דברים מהמם. לוקחים זמן בדרך כלל. במיקמק זה לקח שעות, זה כאילו רעיון כזה בקפה של הבוקר, בצהריים כבר אתה מתחיל לראות משהו קורה, יומיים אחר כך זה במשחק אחרי בדיקות. אז הקצב היה מאוד מאוד מהיר, ובגלל שזה היה רק אנחנו, אז לא היינו צריכים לקבל אישורים, או, אתה יודע, הסכמה של עוד אנשים, פשוט מה שרצינו זה מה שקרה. אז הרבה מאוד חופש, וזה מאוד מאוד כיף בהקשר הזה. זה נשמע הכי מדהים שאפשר. הכי מדהים. אמרתי לך, זו התקופה הכי יפה בחיים שלי, זה היה הכי כיף. ואני מאוד שמח לשמוע את זה, אגב. אה, בקשר לזה, גם במקרה תוכנן משהו נוסף, איזה סרט שני או עונה חדשה שבסוף ככה לא קלטה? וואי, אני לא זוכרת אם רצינו לעשות המשך לסרט, אלה דברים שאני כבר לא זוכרת.
אוקיי. אוקיי, אז יחד עם הסרט יצא גם ה-DVD, זאת אומרת, הסרט הוקרן בבתי כן, קולנוע, יש גם DVD וגם היה ספר, גם על זה, זאת אומרת, נכון. עשינו גם את זה, הדפסנו גם ספר, דברים שהם כאילו מטורפים. יש לי שאלה מבחינת התחלוקה של הצוות, שבאמת דיברת על זה לפני שנייה. אז איך נגיד המחלקות עובדות? נגיד, דיברנו, לא, נגיד דיברנו על הסיפור שכולכם עשיתם ביחד וזה, אבל בסדר, אבל נגיד ליצור קשר, מי עונה ליצור קשר נגיד? אז כאילו, תראה, זה לא משנה, זה כאילו... אה, לא, אז אני אסביר. בהתחלה, שוב, כמו שאמרתי, דמיין משרד חמוד מאוד ברמת החייל, שיושבים כן, בו בעצם יניב בחדר אחד, אני בחדר אחר, רועי שהיה מנהל הפרויקט בחדר אחר, צוות הפיתוח, שזה, היה לנו את קובי, את אירנה, את עידו, מהמם, את שרון, יושבים בחדר אחר, וזהו, וזאת כל החברה. וכאילו זה, כאילו מרגיש שיש איזה מאות אנשים מאחורי זה, אבל לא. בהתחלה ממש, אני עשיתי תפקידים של 4 אנשים, גם כתבתי את הבלוג, גם עניתי לכל התגובות, גם עשיתי צור קשר, גם עשיתי שירות לקוחות, גם עשיתי, אתה יודע, דברים אחרים, ממש ממש, ככה זה נראה בהתחלה. אחר כך, כשכבר התפתחנו יותר, מהמם. אז גם כל ההחלטות, שוב, כל האביזרים, כל הדברים, היינו יושבים פשוט עוד פעם, זה ישיבות כאלה, לא כמו שאתה מתאר לעצמך, ישיבות גדולות כאלה לא, בחדרים כן, כלילות כאלה, כן. זה הכי קלילות משהו, בעולם, כן. בדיוק. היינו פשוט אומרים, טוב, יאללה, יש פורים, מה עושים? טוב, בואו נעשה תחפושת כזאת, בואו נעשה קאבוי, בואו נעשה כזה, בואו נעשה כזה. הילדים שלי דיברו בבית על משהו, הבנתי שזה עכשיו אופנתי, סבבה, בואו נעשה כזה. וזהו, וזה היה קורה. אחר כך, כשגדלנו יותר, אז הייתה לנו טיפה יותר עזרה, הקמתי מערך של שירות לקוחות, והיו כמה בנות שעבדו בשירות לקוחות, ואם משהו לא הסתדר, אז זה הגיע אליי, ואני טיפלתי מהמם. בזה. תוך כדי שכאילו אני עושה גם את כל הנושא של התוכן, תוך כדי שאני עושה תפקיד של ניהול מוצר. זאת אומרת, זה היו המון המון תפקידים תחת הכותרת הזאת של להיות שרית ממיקמק. מדהים. אוקיי. כן, אז אני די בטוח שאת זוכרת, יונתן, מהפרויקט שאל אותך על חבילת מנויים, נכון. שמצאנו ושאלנו אותך אם זה היה ככה בישראלי. אז בעצם השאלה היא קטנה, איך בעצם חשבתם על החבילות מנויים? אני מניח שגם בספונטניות כמובן, אם זו התשובה אז הגיוני, נכון, אבל כאילו... נכון. זה בדיוק ככה, זה בדיוק בספונטניות. אמרנו, אוקיי, עכשיו מתחילים את החופש הגדול. שוב, הילדים שלי היו המצפן שלי. ידעתי מהמם, שעכשיו הולך להתחיל החופש הגדול. קיץ, אוקיי, מה עושים? בואו נעשה חבילת ים, whatever. בואו נעשה חבילת ראש השנה. יש המון המון דברים שנולדו ככה, ממש בספונטניות, והם קרו גם מאוד מאוד מהר. מהמם, אמ, אמרתי גם ליונתן, אני לא זוכרת כאילו את כל החבילות מנויים, זה באמת, היו גם כל כך הרבה, כאלה כן, של מכוניות וכאלה של... אני באמת כבר לא זוכרת. הגיוני, כן. אבל נגיד הפריטים, אתם מהמם. תיארתם את זה ואז כאילו אירנה עיצבה את זה, או שזה כאילו היה כזה, את יודעת, שונה ממה שאני מדמיין? איך זה הלך לא, העיצוב? זה היה די ככה, זה היה, אני רוצה כובע רימון. וכולם אומרים, מה זה כובע רימון? לא יודעת, תעשו כובע רימון. כאילו, אני חשבתי על הרעיון, בואו תפתרו את זה, אני רוצה כובע תפוח, אני רוצה בגד. למשל, היה סרט מהממת. אתה נכון, מכיר את זה? כן. אז מהממת זאת מילה שלי. אני כל הזמן הייתי אומרת מהממת, מהממת, כל הזמן. ואז אמרתי, אני רוצה סרט כמו של מלכת יופי שכתוב עליו מהממת. זהו, בזה זה נגמר, כאילו, אומרים לי אירנה והיא עושה. שעד היום אגב זה סרט שנמכר בחנות בכסף. כן, כן, זה שתדעי. פריט מאוד, מאוד נחשק כן. וזה מאוד מצחיק. אני אספר עוד משהו קטן. מהמם, בגדול במשרד שלי, היה מחשב שהיה דלוק, שהיה פתוח כל הזמן שהייתי במשרד, מהמם, מעין מוניטור כזה, שהייתי כל הזמן שאני במשרד, וגם הרבה פעמים כשהייתי מגיעה הביתה הייתי מתחברת גם למשרד, מחשב שפתוח עם מסך על המשחק כל הזמן, ודמות שלי שהיא במשחק בלי שקוראים לה שרית, שקוראים לה סתם איזה משהו, איזשהו שם. אבל אני בעצם הייתי כל הזמן במשחק, כל הזמן הייתי מחוברת, בכל השעות שהייתי פעילה כאילו ועובדת, נקרא לזה, הייתי מחוברת למשחק, והייתי רואה את כל השחקנים
הייתי רואה את הצ'אט, הייתי רואה על מה כולם מדברים, הייתי רואה מה הם עושים, מה הם לובשים, איזה דברים, מה עולים שם בצ'אט, בצורה אנונימית כזו, בלי שאחרים יודעים שזו אני, שזה השחקן שלי. מהמם. זה היה מאוד משעשע. הייתי לפעמים מתחברת עם השחקן של הבן שלי, שהיה לו את צוקו, ש- של הבן שלי, המשתמש של הבן שלך זה צוקו. כן, שהשם חיבה שלו היה צ'וקי, וזה היה צ'וקו, ואז אי אפשר לעשות צ'ו, אז קוראים לו צוקו, וזה היה, זה של הבן שלי, והייתי לפעמים מתחברת איתו. אז הייתי כל הזמן בתוך המשחק, וכל הזמן ראיתי מה השחקנים אחרים עושים, כולל אגב הרחקות ודברים כאלה שזה נושא כאוב, מהמם. גם היו קורים, גם הייתי עושה את זה. הייתי מרחיקה מיקמקים שמתנהגים לא יפה, בצורה לא חברית, זה היה כאילו, זה היה המשפט גם שלנו בחבר'ה של המשרד, זה מתנהג בצורה לא חברית. שזה מדהים, זה כל כך משהו שאני הייתי עושה להיכנס באנונימיות. אוקיי, אז ב-2012 יצא מיגמק העולמי, את זה את בטוח זוכרת. כן. אז זה משהו, שוב, אני מניח שספונטני, אבל זה משהו שקיוויתם שיקרה מההתחלה? או שזה היה, או שזה היה משהו שלא בהתחלה, ציפיתם בכלל? תראה, באותה תקופה, אני לא יודעת אם אתה זוכר, באותה תקופה שמיקמק יצא, מהמם. אז בעצם הנושא של עולמות וירטואליים היה בארץ מושג חדש. זאת אומרת, היה גם את או, מוגובי, והיה את אקולוקו, היו עוד נכון. עולמות וירטואליים שקמו והיו עוד שחקנים. ובעצם הדבר שהסתכלנו עליו, שנשאנו עיניים אליו, היה קלאב פינגווין בארצות מהמם. הברית, שהיה עולם וירטואלי מאוד מאוד מצליח, מאוד פשוט, גם כמו מהמם. בדומה למיקמק. אמ, ואנחנו הסתכלנו לשם ואמרנו, אוקיי, יש לנו כאן קהל, המשחק מאוד מאוד מצליח בארץ. צריך להבין שגם מבחינה עסקית, כשמסתכלים על עסק, אתה רוצה להתרחב לכמה שיותר מקומות ולהתרחב לכמה שיותר דברים. זאת אומרת, אם אתה מייצר, לצורך העניין, מכנסי ספורט, אז בוא תנסה גם לייצר נעלי ספורט וגרביים, זאת אומרת, לא להישאר רק במכנסי ספורט, כי מהמם. כמה מכנסי ספורט אנשים יכולים לקנות. אז גם מבחינה עסקית, כשהבנו שאנחנו מגיעים בעצם בארץ לאיזושהי רוויה, כי בסוף כמות הילדים בגילאי, נגיד, מה שאנחנו כיוונו, 6 עד 12, כיוונו לילדים שכבר יודעים לקרוא. בסדר? כי רוב מהמם. המשחק היה גם עם טקסטים. היו הרבה טקסטים שמשולבים בתוך המשחק, וכיוונו לילדים בגילאים האלה, כשידענו שאחים קטנים ואחים גדולים גם יבואו למשחק. אבל בסוף, אם יש לך קהל של 1.5 מיליון ילדים בטווח הגילאים האלה, אתה רוצה לשאוף להרחיב את הגבולות של המשחק. ובעצם ככה חשבנו על הנושא של להפיץ את המשחק בארצות הברית. תרגמנו את כל המשחק בעצם לאנגלית, שהייתה משימה מאוד לא פשוטה, כי הרבה מאוד דברים היו מאוד מאוד לוקאליים, מאוד מהמם. כאלה, אתה יודע, ישראלים, עשינו המון דברים, כן. עשינו חגים ישראלים, חופש גדול ישראלי, המון דברים שהם מאוד ישראלים. ו... ובאמת זה היה איזשהו אתגר, אבל עשינו ותרגמנו את כולו. והכוונה הייתה להעלות בעצם את המשחק כאילו בגרסאות קודמות. אם במיקמק ישראל העלינו כבר את כל המפה והיו כבר את כל האזורים, אז תכננו להעלות, נגיד, למשל, בלי הנושא של הכוכב של המינימיקים. זאת אומרת, אחורה, קצת אחורה את המשחק, לקחת את המשחק כן. אחורה, כדי שיהיה לנו מספיק תוכן וכל פעם נוכל להפתיע עם תוכן חדש. האתגר הגדול היה בעצם להפיץ את המשחק בארצות הברית. כמו שאמרתי בתחילת השיחה, בארץ המשחק הופץ גם מפה לאוזן. זאת אומרת, היית מגיע לכיתה, בבית ספר, והיית אומר, מי משחק במיקמק? והיו שואלים אותך מה זה, מי זה, ואז הולכים הביתה ומשחקים. בארצות הברית האתגר הוא הרבה יותר גדול. זה שוק מאוד מאוד גדול, יש תחרות מאוד גדולה, מאוד גבוהה. מהמם. בעצם עשינו המון מאמצים כדי כן לפרוץ שם. זה לא כל כך צלח, ובאיזשהו שלב ירדנו מזה. הבנתי. אבל זה עדיין היה מאוד טוב, שתדעי גם. נכון, נכון, זה היה מאוד מצחיק, כי היינו נכנסים למשחק והיינו רואים שחקנים מישראל, וכזה, מה אתם עושים? למה אתם משחקים במיקמק ארצות הברית? אני זוכרת את הבלוג שכתבתי, שאמרתי, אני ממש זוכרת את זה, אתה רואה, הזיכרון שלי לא כזה גרוע. שאם יש לכם חברים ומשפחה, אז תגיד להם בארצות הברית שהם ייכנסו למיקמק. ואז מה שקרה, שילדים מהארץ נכנסו, וזה היה כאילו הכי מצחיק בעולם, כזה, תשחקו במיקמק ישראל, תביאו יוזרים אמריקאים. זה היה ממש, ממש משעשע. אני בטוח עשו ההפך ממה שרציתם.
כן, בדיוק. אוקיי, אז אני רוצה לחזור שנייה לפרויקט שלנו, פרויקט המדיה האבודה. מהמם. את מכירה את זה כבר קצת זמן שפנינו אלייך והכל, אז רציתי לשאול אותך איך זה הרגיש שמשום מקום פתאום מישהו מהמנהלים של הפרויקט פשוט ניגש אליך באימייל ושואל אותך על העולם הווירטואלי הזה שעבדת בו לפני יותר מעשור. אז אמרתי לך שתמיד תמיד תהיה פינה חמה בלב שלי למיקמאק, מהמם. וזה תמיד מאוד משמח אותי לדעת שבאמת עדיין יש אנשים שהנושא הזה קרוב ללב שלהם, אז אני בשמחה תמיד אה, אענה ואקח חלק במה שאפשר. אם אני יכולה לעזור במשהו, אז הכי בכיף בעולם. אז כמובן שאתה יודע ששמחתי מאוד. שמח לשמוע. אוקיי, אז עכשיו יש לנו קצת שאלות כזה של חברי הפרויקט, ואז אנשים שרוצים למסור לך דברים, ואז נסיים. אז יונתן שואל, מה האירוע שהכי זכור לך מהמשחק? וואו, מה אני הכי זוכרת? אמ, זה המון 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 דברים, אין איזה משהו אני זוכרת את השאלות טריוויה שלקח לי המון זמן לכתוב. את כתבת אותם? הפתעות, בוא נעשה. מושג. אני לא יודע. כן, אני כתבתי את כל השאלות טריוויה. כל התוכן שיש וואלה. במשחק, כן, זה משהו שאני כתבתי. זוכרת שלקח לי הרבה זמן לכתוב. הגיוני אמ, שש טריוויות שונות, כן. זה אני, מה שהכי זכור לך? אני לא זוכרת איזה, אני פשוט זוכרת את ההרגשה שהייתה לי לאורך כל התקופה של מיקמק. מהמם, אמ, שזו באמת תחושה של שליחות. קודם כל, הרגשתי שיש לנו יכולת להשפיע על הילדים, לעשות דברים קצת אחרת. אני זוכרת שהבלוגים שלי תמיד היו כתובים בצורה שכולם יכולים להבין, מאוד בגובה העיניים. הרבה פעמים מהמם. ניסו לנחש, להבין בת כמה אני, זה היה מאוד כזה, אתה יודע, נגיש. אה, אני זוכרת שהתחיל החופש הגדול, כתבתי להיזהר בדרכים ולשמור על עצמכם וכל מיני דברים כאלה. אני בעיקר זוכרת את ההרגשה. זאת אומרת, יותר מאיזה אירוע או איזה פריט לבוש מסוים, אני זוכרת את ההרגשה שהייתה לי. שזה מאוד יפה גם, כן. אוקיי. יש גם שאלה, מה גרם לניתוק מהמשחק? לניתוק שלי? כן. זה דברים שהם אישיים לחלוטין, שקשורים לקריירה. אני יכולה להגיד שעבדתי מהמם, מאוד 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 קשה. שוב, מיקמק, עשינו דברים שלא נעשו לפני זה בארץ. זאת אומרת, רק להפיק ספר לצורך העניין, זאת משימה מורכבת, או רק להפיק סרט קולנוע, זאת משימה לא פשוטה. אז היו המון המון, היה אוסף מאוד מאוד גדול של משימות כאלה. בסוף התקופה שהייתי שם, הקמנו בעצם את המיקאפה. אז ביליתי המון המון שעות. המיקאפה הראשון שהוקם היה ברעננה. מהמם. ביליתי המון המון שעות בלנסוע לרעננה, גרתי אז ברמת גן. אגב, הייתי המיקאפה, נוסעת איך בכלל, כמה זמן לקח לכם לעשות אותו? את המיקאפה. כן, ברעננה, בכפר סבא, כל מה שהיה שם. אז עוד פעם, זה גם, אתה יודע, למה יש מיקאפה במשחק ואין מיקאפה במציאות, בוא נעשה מיקאפה לא, במציאות. ברור, אבל כמה זמן ככה היה כל התהליך? הרעיונות נולדו. אה, אני לא זוכרת, אבל זה היה שיתוף פעולה עם החברת קניונים בעצם. חיפשנו מקום שיתאים, ובאמת להפוך את כל המשחקים שהיו וירטואליים למשחקים אמיתיים במציאות, הייתה משימה מטורפת. עוד פעם, זה דבר שלא נעשה לפני זה. זאת נכון. אומרת, אני הלכתי לבחור כיסאות לקולנוע, לשבת על כיסאות במקום שמוכר כיסאות לאולמות קולנוע, כיסאות שמתאימים לילדים. מהמם, כי הוויז'ן היה שאנחנו הולכים לעשות כיסאות לילדים. ישבנו עם חברות, הייתה לנו פגישה עם חברה, ובנינו תפריט למיקאפה, איזה אוכל מגישים במיקאפה האמיתי, והביאו המון המון דברים טעימים, ואמרתי שאני לא רוצה שיהיה בזה הרבה סוכר, ואני לא רוצה שיהיה הרבה צבעי מאכל, כאילו כזה, זה לחשוב על כל פרט ופרט, מהמם. לא רק על האספקטים של המשחק. זה ממש לחשוב על כל החוויה, איך זה נראה, מטבעות, אוספים מטבעות במיקאפה, מקבלים אותו במשחק. זאת אומרת, כל החיבורים האלה, כל הדברים האלה, זאת משימה מאוד לא פשוטה. זה גם אחד מהרעיונות שהיו, ואמרנו, יאללה, בואו נעשה את זה. וזאת הייתה באמת משימה מאוד לא פשוטה אה, מבחינתי, מקצועית,
פיזית, לבלות המון שעות במקפה, לבלות המון שעות במשחק. בעצם הקדשתי המון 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 זמן למיקמק, זאת אומרת, זאת לא הייתה רק עוד עבודה בשבילי, זה היה משהו באמת מעבר, ואחרי כמה שנים זה כבר פחות כן. עבד בשבילי, הרגשתי שעשיתי כבר כל מה שאפשר, ושהגיע הזמן שאני אעשה דברים שהם אחרים. רציתי גם להתפתח, גם לעשות עוד דברים, אז מפה באה בעצם, אתה יודע, לסגור פרק אחד כן. בחיים ולהתחיל פרק אחר. מהמם. ברור. אמ, איתן שואל, האם את יודעת משהו על מיקמק היום ועל המצב שלו? כל דבר? אז כמו שאמרתי בהתחלה, אני עדיין נחשפת, חברים עדיין שולחים לי כל מיני דברים מצחיקים על מיקמק, או דברים מהמם. נוסטלגיים. ראיתי שיש בטיקטוק כל מיני דברים שרצים, אז אני יודעת, אני קצת מסתכלת מדי פעם, ראיתי שיש אפליקציות, כן, אני כן. מתעדכנת מדי פעם. אוקיי, מדהים. אה, איתן שוב שואל, האם יש משהו שרציתם לעשות ולא עשיתם ואתם מתחרטים על זה ואולי התחרטתם? וואו, אני לא חושבת, אני חושבת שעשינו כל כך הרבה דברים כל כך משמעותיים וגדולים, אני לא חושבת שהיה משהו מהמם. שרצינו לעשות ולא עשינו, להפך. מעבר לכל דמיון, ככה זה הרגיש. הכי טוב שאפשר. אז, אז נסיים את השיחה בכמה דברים שאנשים בפרויקט רוצים למסור לך, בקטנה. ניר מוסר לך שאת מלכה. בערך, בערך כל חברי השרת אמרו שהם מאוד מתרגשים לשמוע אותך ולדעת מה תאמרי ושהם נורא אהבו אותך. איזה יופי, איזה כיף. כן, איתן מוסר שלדעתו היית מנהלת הכי זכורה והכי טובה. וגם יונתן מוסר שהיית המנהלת הכי טובה. איזה יופי, איזה כיף, אני שמחה מאוד מאוד לשמוע, זה באמת מחמם לי מאוד את הלב, גם אחרי כל השנים האלה, מאוד משמח. ואני אישית רוצה למסור שהיית מדהימה בשיחה הזאת, והייתה מאוד כיפית, ותודה איזה רבה כיף, שהסכמת, תודה רבה שהסכמת לעזור לנו ולענות לנו על השאלות שאחת ולשתי סיפורים ועובדות מאוד מעניינות. בשמחה. ותודה, וזהו, זה נגמר. יש לך משהו אחרון שאת רוצה להגיד לפני שנסיים? שאני אוהבת את כל המיקמקים באשר הם, ואני מקווה שהם גדלו להיות אנשים טובים, שעושים טוב ומפיצים טוב בעולם. אני שמחה תמיד, אתה יודע, זה מעלה זיכרונות, ואני שמחה לראות כל כן. מיני דברים. אז תודה שהשתתפת בשיחה, והאמת שזה גם העלה לי שאלה נוספת, אם את יכולה לבדוק אם יש לך דברים של מיקמק בבית. אם זה, יש לי אם דברים במקרה. פיזיים, כן, יש לי דברים פיזיים, יש לי בובות, יש לי את הספר חתום על ידי העורכת, יש לי, וואו. כן, יש לי VOD, יש לך DVD? DVD כזה, כן, גדול, אני חושבת שהיו לי את כל הדברים, זאת אומרת, כל הבובות, כל הטישרטים, מן הסתם, הבן שלי היה בגודל המתאים, ואפילו את החולצות, אני אספר לך שגם המוצר הראשון שעשינו שהוא לא היה וירטואלי, זה באמת היו חולצות. מהמם. חיפשנו ספק כזה של חולצות, ואמרתי, אני רוצה לוודא שהחולצות יהיו מאיכות טובה, ושזה לא תהיינה חולצות שההדפסה דוהה וכאלה, ולקחתי המון המון דוגמאות של חולצות הביתה לכבס, כדי לראות איך זה נראה אחרי כביסה, לראות שזה יוצא טוב גם אחרי כביסה, וזה לא נהרס, כדי שילדים לא יתאכזבו. שהם קנו חולצה מודפסת של מיקמוק, ואז ההדפסה ירדה או משהו כזה. אז זה גם, אתה מבין, זה להיות בפרטים כל הזמן, בכל דבר ודבר. מהמם. כן, זו רמת השקעה מדהימה. כן, זה היה עוד פעם, זה היה מעבר לעבודה, מעבר ללהגיד, אוקיי, סבבה, אני עושה משהו כדי להרוויח כסף. זה ממש ממש היה, זאת לא הייתה המטרה. אז הבן שלי גם היה הראשון שלבש חולצת מיקמק, אז היו לי חולצות של מיקמק, והיו כל מיני דברים, אני אסתכל תודה רבה. בשמחה.